הגעתי למצבים מאוד קשים של אוברדרפט גדול מאוד, של הלוואות רבות, וכל חודש הייתי במינוסים ענקיים. כשהגעתי לבינלאומי, מצאו את הדרך הנכונה והטובה כדי לאחד את הכל, ליישר את הכל, לסדר את הכל. אני רוצה לספר לבנקאית שלי, שרה חזות, שבאמת עברה איתי את כל הדרך כדי להתחיל דף חדש ולהגיע למצב שבו אני יכול להיות מאוזן ובמצב טוב בחשבונות שלי, מה שלא הרגשתי בעבר אף פעם, ואני היום יושב ברוך השם נח ורגוע ושלב, הודות לטיפול האישי שלה, למקצועיות שלה, לייעוץ שלה, ורק בזכות הסניף הזה שעשה הכל למעני, יצאתי ונחלצתי מכל מה שהגעתי אליו, ובאמת ראוי להוריד לפני כל אחד ואחד מהם את הכובע, ושפו מגיע לסניף הבנק הבינלאומי 017 ברחוב התקווה בבאר שבע.